ברוכים הבאים וברכת השם עליכם באות ובאי ועידת הקיץ של כנס ירושלים. ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד. במילים אלו, משה רבנו מדגיש בפרשת עקב, שקראנו השבת, כי אנו חיים בארץ ישראל בהשגחה המתמדת. אנו כאן על תנאי ויש לנו ייעוד. כדי להיות ראויים לארץ הזאת, עלינו לעמול ולשמור עליה. בוועידת הקיץ של כנס ירושלים, נבחן מקרוב סוגיות בוערות עמן מתמודדת החברה הישראלית בימים אלו. בשנה החולפת חווינו במלוא העוצמה את משבר נגיף הקורונה על השלכותיו הרבות, ובנוסף מערכות בחירות סוערות, חוזרות ונשנות. וחירו לא די, כאשר הקורונה הרכינה מעט את ראשה, נפתחה אש רקטות עזה מהדרום, והפעם בעוצמה גם למרכז הארץ. האש בערה גם מתוך הבית פנימה, בתוך הערים שלנו, מצד אלו שחשבנו לשכנים ושותפים לדרך. בד בבד, ראינו את ההתגייסות המרשימה מצד רבים לסיוע, לשמירה על הסדר ולשיקום ההריסות. נדמה היה שנוצר קרע בלתי ניתן לאיחוי בתוך החברה הישראלית, בין תושבי היהודים לאלו הערבים. נשוחח על כך בהרחבה במושב הראשון מהוראות תשפ"א. על סדר היום הציבורי מונחות שאלות כבדות משקל בנושא הסטטוס קוו בתחומי הדת, הכשרות, השבת, מעמד הרבנות, היחס לרפורמים ועוד. מדי יום אנו עדים לבעיות ישנות וחדשות שמחייבות אותנו לעצור ולבחון את הדברים. האם נכון מה שהיה עם קום המדינה? האם זה רלוונטי היום? האם שינוי הוא הכרחי וכיצד יש לעשותו? על שאלות אלו ועוד נדון במושב תזוזות בסטטוס קוו. בשבועות האחרונים עלו לכותרות שמות יישובים שחלקם לא הכרנו עד כה. אביתר, חיין אל אחמר, כולם על סדר היום הציבורי היום. אך האם המשילות ביהודה ושומרון אכן קיימת? האם המצב הסבוך פתיר ואנו בדרך לריבונות? או שבכלל המצב בשטחי C הוא פצצת זמן מתקתקת? גם על כך נשמע מגוון דעות וגישות שונות במושב בנושא אחיזה בשטח או אחיזה בעיניים. כל אלו הם בבחינת טעימה קטנה מהצפוי לנו בכנס זה. ואני מבטיחכם כי ימים מלאים וקדושים בתכנים ניצבים לפנינו. הנכם מוזמנים ליהנות מההזדמנות לשמיעת הדעות המגוונות, גם אם נשמע דעות שאינן ערבות לאוזנינו ולא ימצאו חלק, חן, בעיני חלק מהקהל היושב באולם, אנו נכבד את הדובר או הדוברת, נקשיב לדבריהם רוב קשב. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. במשפטים אלו פתחה הפרשה שקראנו רק אתמול. והנה כבר הפסוק הפותח מופיע פועל שהוא מאבני היסוד של כל ספר דברים. שמע, פועל זה ילווה אותנו לאורך כל חומש דברים, והוא מופיע בו לא פחות מ-92 פעמים. השמיעה, ההקשבה לאדם אחר, היא המתנה הגדולה ביותר שאנו יכולים להעניק לזולת. כשמקשיבים לאחר, כששומעים אותו, הוא חש שיש מישהו בעולם שמתייחס אליו ברצינות הראויה. בימים אלו, אנו עדים לכיתוב הולך וגדל, התבצרות כל אחד בשלו, חוסר יכולות לשלב ידיים, ושוויון בין שני המחנות בחברה הישראלית, מקשה על התנהלותה התקינה של הממשלה בכל חוק ובכל החלטה. דווקא בשל כך, ישנה חשיבות מכרעת לעובדה כי נבחרי הציבור והדוברים הרבים שנוטלים חלק בוועידה זו, הינם נציגים של כל קצוות העם, והם באים לבמה מכובדת זו כדי להשמיע את דעתם ולפרוס את משנתם. ומתוך כך, אנו מתפעלים ליומיים של האזנה הדדית וברור עומק. כנס ירושלים מהווה גם במה להוקרה של גופים ואישי ציבור מיוחדים על פועלם המבורך למען החברה בישראל, והתרומה משמעותית בחזונם ובתפקידם המעשי למען הכלל. כבכל שנה, גם הפעם זוכי פרס ירושלים הם נשים וגברים, מוסדות חינוך לצד עמותות ועסקים, הפועלים מתוך אותה שליחות בוערת. ברכת מזל טוב שלוחה לכם, זוכות וזוכי פרס ירושלים. ראו ברכה בעמלכם, לזכות באור גדול להמשך עשייה למען העם והארץ. לא נשכח בכנס את חיילי צה"ל הגיבורים, סגן הדר גולדין ואורון שאול השם מקום דמם, ואברהם מנגיסטו המוחזקים בידי מחבלי החמאס. בוועידה נשמע את צור, אחיו של הדר, בסקירה על הסיבות שהביאו לכך שהשבויים עוד לא שבו. אנו מצפים שממשלת ישראל תשיבם במהרה. זו גם הזדמנות ראויה לומר תודה לצוות ההיגוי של כנס ירושלים, בהובלתו של עמנואל שילה, עורך העיתון.
אני מבקש להוקיר כאן את כל חברי קבוצת בשבע על פועלם לקיומו של הכנס הזה מתוך תחושת שליחות והכרה בערכו של הדיון בנושאים החשובים לנו. על דאגה לכל הפרטים הטכניים, על העיצוב ועל ההפקה. מעל במה זו נשגר איחולי בריאות והחלמה מהירה ליושב ראש קבוצת בשבע, מר דודו סעדה, שגם ממיטת חוליו עסק ללא הרף בהנגשת עזרה להרמת הכנס. אנו מאחלים לו מכאן רפואה שלמה. עוד נו... אפשר, אפשר. עוד נאמר תודה להנהלת מרכז מורשת בגין ולהרצל מקוב העומד בראש המכון, שלא חסך מאיתנו מאומה כדי שהכנס יהיה מוצלח. לחברת האסטרטגיה ויחסי הציבור MFU, שבניהולו של עודד הרשקוביץ, לאנשי המדיה ולאנשי התפעול, ומעל הכל תודה לבורא עולם, שמשגיח, עוזר ושומר. אסיים בתקווה שיתגשמו הפסוק, ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. כנס מענה ומחכים לכולם.